שלום לכולם, תודה רבה שהצטרפתם אלינו לפאנל בנושא קהילתיות ככלי לבינוי חוסן חברתי קהילתי. אז נעים מאוד, אני ליאור ז'ורנו ואני מנכ"לית של עמותת תוצרת הארץ שעוסקת בהקמה ובבינוי של קהילות צעירים אקטיביסטיות בפריפריה הגיאוגרפית והחברתית. נמצאים איתנו כאן ברק סלע, נשמח שתציג את עצמך. אהלן, לי קוראים ברק סלע, בן 35, גר בחיפה, ואני מנהל מיזם של התחדשות עירונית קהילתית של שכונות בשינוי בשכונת הדר בחיפה. תודה רבה. וג'רמי ספייסר? כן, נעים מאוד, אני ג'רמי, מנהל פיתוח משאבים בעמותת איילים, שעוסקת בהתיישבות בנגב ובגליל. אז שלום ג'רמי וברק וכל מי שצופה ונמצא פה היום יחד איתנו. אני חושבת שככה שלושתנו נמצאים כאן ובעצם מאמינים בנושא הזה שנקרא קהילות צעירים, עובדים בזה, מתעסקים בזה ומאמינים שקהילות מייצרות שינוי חברתי של ממש. אבל מה שגילינו בדרך לכאן, לפאנל הזה, זה ששלושתנו חיינו וגרנו בעצם 10 שנים מהחיים שלנו בקהילות יהודיות בעולם, באוסטרליה, בארצות הברית ובמקסיקו, ואני אשמח להתחיל בסיפור אישי. אז באמת אני נולדתי במקסיקו וגרתי שם 10 שנים בקהילה יהודית, שהייתה מאוד מאוד קהילתית ומאוד מאוד יהודית. כל המוסדות שם, החינוכיים, התרבותיים, הבית כנסת, הכל היה איזושהי חוויה שיש אחדות, שיש קשר, שיש שייכות, ודווקא במקום שבו אנחנו בעצם מיעוט. ואני חייבת לשתף שיש איזשהו משהו פרדוקסלי שדווקא בעלייה, אני כליאור הרגשתי שאיבדתי גם חלק מהזהות היהודית שלי, אבל גם חלק מהשייכות הקהילתית שלי. דווקא במקום כמו ישראל, שאם מסתכלים על הרוח של הדורות שלנו, של סבא וסבתא שלנו, של הרצל, של מקימי המדינה, המדינה הזאת נוסדה ובעצם נבנתה על יסודות כל כך קהילתיים, שאני חייבת להגיד שהמעבר האישי שאני חוויתי, בין קהילה עם המון שייכות לבין להגיע לארץ ישראל וקצת לאבד את התחושה הקהילתית, יצרה אצלי צורך גם בחיים הבוגרים אחר כך, בחיפוש אחר קהילתיות, בחיפוש אחר שייכות ואחרי עשייה חברתית משמעותית. זה מה שגם גרם לי כסטודנטית להתחבר ולהיות חלק מקהילה ולהיות חלק מעשייה חברתית ובמקום שאני יכולה להשפיע עליו. אבל אני אשמח ככה להתחיל ברק וג'רמי, שתגידו אתם מה התפיסה שלכם ומה מבדיל בין קהילות ישראל לעומת קהילות ברחבי העולם בנושא הזה שנקרא קהילתיות. אז ברק, אני אשמח שתתחיל ותייחס לשאלה הזאת. אז זאת שאלה מאוד גדולה, ואני חושב כמו כל השאלות הגדולות, התשובות בסיפורים האישיים וכמו שאת פתחת. אז אני אגיד שאני, את רוב חיי הבוגרים, אני גם חלק מקהילה, מקיבוץ עירוני של דרור ישראל, והגעתי לעולם הקהילות באמת דווקא בהפוך ממך, כשהגעתי לארץ והצטרפתי לתנועת נוער, ופתאום גיליתי סוג של את הקהילה הארץ ישראלית הזאת, המאוד מיוחדת. אני חושב שמשהו בחברה הישראלית, ביחד, בצפיפות שלה, בצורך שלה לשרוד ביחד, חיבר אותנו ויצר בהיסטוריה שלנו, והוא היה פה יישוב לפני שהייתה מדינה, והיה פה קיבוץ, והסתדרות, והתאגדויות, וארגונים, וזה משהו מאוד עמוק בגנטיקה שלנו, הגנטיקה החברתית. אני עובד ספציפית עם קהילות משימתיות, שזו תנועה שצמחה ב-20 שנים האחרונות, ותופעה מדהימה ורחבת היקף, שאני חושב מאוד ייחודית לישראל, בקהילות שיש להן גם איזשהו מקום משותף, וגם חזון משותף, שמובדות ביחד, ואני חושב שזה איזשהו ייחוד מאוד רציני שאנחנו מוצאים היום בישראל. תודה ברק, זה ככה עוד מעט נגיב, אבל ג'רמי, אני אשמח לקבל מהפרספקטיבה האישית והמקצועית שלך. בפרספקטיבה האישית, אני מעבר לזה שנולדתי בקהילה היהודית באוסטרליה, נולדתי בקיבוץ שהוא מאוד שיתופי, מאוד קהילתי, ואני חושב ששם לי מאוד היה ברור כוחה של קהילה, ואני כן אגיד איזה משהו על ההבדל אולי בין, אנחנו בעמותת האלים מנהלים כפרי סטודנטים, ואם ניקח קבוצות או קהילות סטודנטים בחו"ל, שככה אנחנו מכירים אולי מהקולג'ים בארצות הברית, לעומת הקהילות סטודנטים שיש בארץ, אז מה שמכווין את הקהילות סטודנטים בארץ זה משמעות ועשייה חברתית, ופחות הפן של ההנאה, כמובן, שאנחנו מאוד מאוד חשוב, אנחנו דואגים ש... שהוא יהיה, אבל אני חושב שזה משהו שמאוד מייחד את הקהילות בארץ.
תודה ג'רמי, אז אני באמת ככה חושבת ש... ואני אשתף אתכם שגם אנחנו יכלנו להעמיק שעות עכשיו ולהתעסק בשאלה באמת ככה, ברק כמו שאתה אמר, זו שאלה גדולה, על מה מבדיל בין קהילות בחול לבין קהילות בארץ, ואני חושבת שכן יש פה איזשהו קונצנזוס, שסיפור הזה של קהילתיות היא הקרקע שעל בסיסה נבנתה המדינה הזאת, היא הקרקע של הגן היהודי שמצליח בעצם לשרוד לאורך ההיסטוריה ובסופו של דבר גם להקים מדינה, ואני חושבת שבשלושתנו יש איזשהו קו של מחבר, גם בחיבור האישי שלנו לקהילות וגם בקצת מה הלאה, איך לוקחים את הדבר הזה קדימה ומפתחים אותו. ובאמת אני רוצה לקחת את הדיון הזה ככה צעד אחד קדימה, ולשאול רגע מעבר לתפיסה האישית והמקצועית, איך במיזמים שאתם מובילים, ואני גם מתייחס למיזם שאני מובילה, אתם מצליחים ביום-יום בעצם לטפח גישה של יזמות, גישה של לקיחת אחריות, וגישה של ככה מנהיגות צעירה שלוקחת אחריות על הדבר הזה, זאת אומרת, איך הקהילה הופכת גם לזרוע של אימפקט בעשייה החברתית. אז ברק, אני אשמח להתחיל איתך. אני אספר טיפה על הפרויקט שאני מנהל, כי זה ממש מתחבר לשאלה הזאת. אז אני מנהל מיזם שנקרא שכונות בשינוי, שבעצם הקונספט הוא להוביל תהליכי התחדשות עירונית, אבל לא דרך המדרכות והנדלן, שזה דברים גם מאוד מאוד חשובים, אלא מנסה לחשוב איך עושים התחדשות עירונית דרך הקהילה. התחדשות עירונית זה דבר שקורה בכל העולם, בישראל, 92% מהאוכלוסייה, אנחנו גרים בערים, והערים שלנו זקוקים להתחדשות, ואנחנו מנסים לקחת את הקהילה, ולהוביל את ההתחדשות דרך פרויקטים בתחום הרווחה, החינוך, התרבות, הביטחון האישי, ומה שאנחנו עושים זה שאנחנו לוקחים את הכוחות הקהילתיים, המאורגנים והפחות מאורגנים, ואנחנו מחברים אותם לרשות המקומית, במקרה של עיריית חיפה, וגם לגורמים ממשלתיים, שזה ביטוח לאומי ומשרד השוויון חברתי, וזה אני, אגב, אני חושב חידוש וגם ייחוד, שמה שיש לנו בישראל, שהקהילות בארץ, אנחנו עובדות בשיתוף פעולה עם גם מה שנקרא המארג הפורמלי, אוקיי, המדינתי. אנחנו לא עובדים בנפרד, אנחנו עובדים ביחד, והמדינה גם עובדת איתנו. איך אנחנו מעודדים את היוזמה הזאת? קודם כל, אנחנו מתייחסים לייחודיות של כל קהילה. יש אצלנו, למשל, בשכונת הדר, יש לנו קהילות של דתיים, של חילוניים, של ותיקים, של עולים, ערבים, יהודים, כולם חיים ביחד. צריך לתת לכל אחד מקום בשולחן, ומקום לאימפקט ולהשפעה, ולא לצפות את אותו דבר מכל קהילה. לאנשים יש כוחות ייחודיים, דברים ייחודיים שהם יכולים לעשות. שנית, אנחנו צריכים לתמוך בהם, אנחנו צריכים לייצר להם את המשאבים שהם יכולים גם לעסוק פנימה עם עצמם, אבל גם לעבוד החוצה, ולעזור להם ממש לעשות שינוי. זאת אומרת, אם אתה מרגיש שיש לך השפעה, ואתה רואה את זה, ואתה מקבל את הערכה ואת האישור הזה, מהרשות ומהאנשים סביב, היכולת של אנשים נוספים להצטרף לזה, הוא גדול יותר, ואני אתן דוגמה אחת קצרה, יש לנו גרעין חזק של מובילי קהילה. החוכמה זה להרחיב, זה לעשות מבצעים למשל, שמאפשר לבן אדם הפשוט להתנדב פעם אחת, לעשה את זה עם מספיק אנשים, מהמאה האנשים שהתנדבו, יוולדו עוד 10 מנהיגי קהילה. תודה רבה ברק, בעצם אתה נוגע גם ביסודות, גם בחיבור הממשלה, שוויון חברתי, רשות מקומית ובסוף לתושב, וגם בעצם בחוויה האישית שאותו בן אדם חווה באורך הקהילתית, אז תודה. וג'רמי, אני אשמח שתגיד דווקא מהזווית שלך, הזווית היותר אולי הסטודנטיאלית, וככה חכה. אז באופן טבעי, הקהילות שלנו נמצאות במקומות שיש בהם איזשהו חוסר, הרבה פעמים חוסר בצעירים, או חוסר במענים, אבל קיים שם איזשהו חוסר. ואז ההשתדלות שלנו היא להביא לתוך הקהילות סטודנטים, חבר'ה שהחזון של קידום הפריפריה, בין אם זה בפן ההתיישבותי, בין אם זה בפן החברתי, נוגע להם. ואז ברגע שיש להם את, יש להם את הדבר הזה בבטן, שהם רוצים לשנות, שהם רוצים לעשות משהו, ואז בעצם הפלטפורמה של הכפרי סטודנטים, שפעם אחת פועלת פנימה כדי לחזק את הקהילה ולגבש את הקהילה, ופעם שנייה כל הזמן מסתכלת החוצה במה היא יכולה לעשות. וברגע שהם מייצרים את המסגרת הזאת, או את הפלטפורמה הזאת, שסטודנט נמצא בתוכה, שהוא צריך, הוא גם מתבקש ליזום, ואז גם באופן טבעי, עם ההיכרות עם הקהילה והחיבור למקום שבו הוא גר, נוצר הרצון הזה ליזום, ושם גם קוראים היוזמות הכי טובות. אני חושב שאם אני מסכם, אז זה בעיקר לייצר את הפלטפורמה לאנשים שאכפת להם ולאפשר להם ליזום בתוך זה. תודה, תודה ג'רמי וברק, אני ככה אקח 2 דקות לשתף אתכם גם בקובע שלי כתוצרת הארץ.
קודם כל אני מאוד מתחברת עם הדברים שאמרתם, ואני חושבת שהם גם מאוד משלימים. אנחנו כתוצרת הארץ גם פועלים במרחב של הפריפריה הגיאוגרפית והחברתית, ובעצם רואים ביצירת קהילות כמנוע גם לשינוי חברתי, אגב הפאנל שלנו, כמנוע לעשייה, כמנוע לאימפקט, ואני חושבת שלא סתם פיתוח הקהילות המשימתיות, בין אם זה מפעל הקהילות המשימתיות, בין אם זה תוצרת הארץ, היעלים, שכונות בשינוי בעצם עוסק ורואה בקהילתיות ככלי גם לגישור על פערים חברתיים ויצירת מוביליות אפילו חברתית. ובשתי דקות על תוצרת הארץ, גם אנחנו, ואני חושבת שזה מאוד מאפיין אותנו בכלל, מבינים שצריכים להתנסות בקהילה, שלא כל אחד נולד חי בקהילה כל החיים שלו ויודע את המשמעות שלה. ובעצם אנחנו מזמינים ב-13 יישובים שלנו בפריפריה הגיאוגרפית והחברתית, עם ארבעת השבטים של החברה הישראלית, בונים קהילות קהילות, כל 25 חבר'ה הם בעצם קהילה, הם מורכבים גם מבני מקום וגם מלא בני מקום, שאנחנו מכניסים אותם לשנתיים מאוד מאוד אינטנסיביות, שבשנתיים האלה הם צריכים לתת 7 שעות בשבוע, 3 שעות לבינוי קהילתי, ממש כמו שמישהו הולך אולי לבית כנסת, משהו שהוא יהפוך להיות איזשהו מוסד קבוע, 3 שעות לבינוי של קהילה, 4 שעות לעשייה חברתית, ואני חושבת שהשילוב הזה, שאני כסטודנטית, שאולי בעבר בחיים לא נחשפתי לקהילה, אבל אני חווה על בשרי עשייה קהילתית, חברתית, כל שבוע, כל שבוע, הדבר הזה בעצם יהפוך להיות משהו שהוא חלק ממני, חלק מהזהות שלי, הבוגרת, בתקופה הסטודנטיאלית, שאחר כך אני גם לא אוכל בלי הדבר הזה. ואם מדברים על יזמות, אז אני חושבת שזה גם משותף לשלושתנו פה, שגם תוצרת הארץ מאמינה כמונו, כמוכם בעצם, שכדי לפתח יזמות, זה בדיוק החיבור בין הצורך שלי כצעירה שמגיעה ללוד, אני הגעתי מהרצליה ללוד, אז הצורך שלי כתור מישהי שרוצה לקדם פה משהו, אבל ברגע שזה מתחבר בדיוק ברק מה שאתה אמרת לצורך עירוני, או לצורך ממשלתי. וברגע שיש את החיבור בין הצורך האישי לבין הצורך המוסדי או העירוני, אני חושבת ששם נוצרת יזמות שיש לה אימפקט ושיש לה ערך. ואז היא בעצם פורצת, ואם אני אתן דוגמה אישית עליי, קטנה, אז גם אני כשהגעתי מהרצליה ללוד, הבנתי שאני פה כדי להישאר, אבל כדי שאני אשאר ממקום שטוב לי ונכון לי, אז אני רוצה לייצר מערכת, מסגרת חינוך ייחודית לילדים שלי שהתחילו להיכנס פה למערכת החינוך העירונית. והבנתי שאם אני רוצה לייצר את זה, אני לא רוצה להקריב או לתת מעצמי, אלא ממש לפעול עם השכונה ועם התושבים. היום יצרנו פה קריית גנים, שמדברת על קהילתיות, על חיבור בין דתיים לחילונים ועל סביבה. והדבר הזה הוא יזמות לא כי אני מיוחדת, אלא כי פשוט חוויתי את הדבר הזה של קהילה ועשייה חברתית במשך הרבה הרבה שנים, ואני מבינה שיש לי את הכוחות ואת הכלים להתמודד עם הדבר הזה. והקהילה נותנת את המנוף לדבר הזה, זה להבין שאני לא לבד. ובעיניי, אני ככה אסכם גם את המילים שלנו, אני חושבת שעולה מפה שגם התמיכה של רשויות, וגם ההבנה שהמדינה, התחלנו במשהו אולי קצת שלילי, המדינה, איפה אנחנו נמצאים, ובמדינה שנוסדה לרוח הקהילתית, איפה היא נמצאת היום, אבל אני חושבת שכולנו רואים פה תופעה שגדלה של רשויות, אם הולכים בחיפה, נכון? ברק, יש שם ממש מנהלת קהילתית שהולכת ומתפתחת, ואגפי קהילה ושוויון חברתי, ומתחילות תנועות שהן גם מלמעלה, אבל גם מלמטה, ואני חושבת שזה השילוב המנצח. בעצם לשאלה הגדולה, אנחנו נמצאים פה בכנס בינלאומי, מדברים על קהילתיות, בזמן שבדיוק סיימנו סגר שלישי של תקופה של איסור התקהלות ובידודים ובדידות מאוד מאוד גדולה, וקודם כל אני רוצה להגיד תודה, אני חושבת שאנחנו מאוד פריבילגיים לעצור רגע את החיים ולדבר על קהילתיות ועל הדבר שמניע אותנו באופן אישי, אבל אני כן אשמח שתתייחסו קצת לאיך אתם חוויתם את השנה הזאת, ואיך הקהילתיות הפכה באמת לכלי לבניית חוסן חברתי, ותתנו איזה דוגמה אחת או שתיים במשפט לסיכום. האמת שאני אספר איזה סיפור מתחילת הקורונה, ואני אספר את זה דרך הכפר שלנו במנחמיה, שזה יישוב בצפון. אני חושב שבתחילת מרץ, הסוף פברואר שנה שעברה, היו לנו 12 סטודנטים מהכפר במנחמיה, שנסעו לסיור לימודי באיטליה, הם לומדים תיירות, והם נסעו לסיור לימודי, ובתניסה חזרה שלהם לארץ התחיל כבר השיח על בידוד, לא בידוד, מי שחוזר, לא היה כל כך ברור, היה מאוד בלגן, ואנחנו פתאום עם החבר'ה של הכפר היינו צריכים להתמודד עם השאלה של מה עושים, איך מבודדים אותם, כן בכפר, לא בכפר, בסוף הם נכנסו לבידוד, והם בעצם, הם היו הראשונים, לפחות שאני ראיתי, שבעצם דאגו לאנשים בבידוד, כי היה להם את החברים שלהם מהקהילה שנכנסו לבידוד, הם היו צריכים להתחיל לדאוג אחד לשני, עכשיו, בהמשך החודשים שהקורונה נמשכה ועלו צרכים וכל מיני דברים ביישוב שבו הם נמצאים, היכולת שלהם, או בעצם מה שקרה, שהם נרתמו לעזרה מאוד מאוד מהר.
שזה אפיין את, את כל הכפרים שלנו, ואני בטוח גם את כל הפעילים או, או הסטודנטים שלכם, ושם, בגלל שזה דווקא התחיל בהרבה בלגן, בהרבה אי-ודאות, והם יחסית הצליחו בצורה קהילתית, בחוזקות של קהילה, בדאגה אחד לשני, בהיכרות אחד עם השני, ברגע שהם הצליחו למצוא את החוסן הפנימי שלהם, היכולת שלהם לצאת החוצה ולתת מענה ביישוב כולו, בין אם זה בעזרה לקשישים או בחלוקות אוכל, או רק לצבוע איזה עגלה עם מוזיקה ולהסתובב ולעשות שמח, באמת לא, לא, דברים אולי קטנים, אבל מאוד מאוד משמעותיים ליישוב, אני חושב שזה היה, שזאת הדוגמה הכי יפה של חוסן קהילתי שמתבטא ב, באמת ב, בעזרה בקהילה, או בחיזוק החוסן גם מסביב. תודה. מדהים. שזה משהו שאתה אומר שאתה, שהוא היה יותר בעוצמה גבוהה עכשיו בתקופה של הקורונה, סליחה שאני... אני חושב שהכל היה בעוצמה יותר גבוהה, גם העזרה לזולת הייתה בעוצמה יותר גבוהה אצל כולנו, אנחנו גם נחזור לשאלה הראשונה, מה מבדיל אותנו מחול, אז אנחנו ברגעי משבר אין עלינו, כמדינה, זה אפשר להגיד, אנחנו גם מאוד אוהבים וגם מאוד שמחים לעזור, אז אני חושב שזה היה בעוצמה יותר גבוהה, וזה גם היה מאוד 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 מהשטח, פשוט קרה. תודה, תודה רבה. ברק. כן, אני גם ממש מתרגש מהדברים שג'רמי אומר, ואני חושב שהשנה הזאת ממש המחישה לי את למה קהילה זה לא דבר נחמד וחביב ויפה, אלא דבר הכרחי. דבר הכרחי, אני חזרתי לארץ לפני שנה וחצי, אחרי כמה שנים בניו יורק, בשליחות, עיר גדולה, זרה, המון אנשים, וחיפשתי להתחבר שוב לחוויה היותר קרובה הזאת. והגעתי לחיפה, והאמת היא ממש כמה חודשים לפני הקורונה, ורק התחלתי בעבודה, עוד הכרתי מעט אנשים, ואז התחיל הקורונה, ואני גר לבד, ופתאום מה עושים ואיך עושים. ומה שהופתעתי, זה שבאמת בחודשיים הראשונים האלה, של הסגר הראשון, הכרתי 300 אנשים חדשים. כי היה לי מזל להיות חלק מהקבוצת מתנדבים, וחלק מהצוות המרכז והמוביל שלו, ובהתחלה חשבנו נהיה איזה 10-15 אנשים, נחזיק הכל על הגב שלנו, אבל פשוט מאות אנשים רצו להצטרף, ויצאתי, נכנסתי לסגר הראשון, שאני כמעט לא מכיר אף אחד בשכונה, שכונה של 40 אלף איש, ויצאתי, שמכירים אותי, שיש לי חברים, למרות שרובם לא פגשתי, הכל היה בוואטסאפ, אבל לי זה מחיש, שאוקיי, הדבר הכי שאנחנו יכולים לעשות כדי להתנגד למציאות הזאת, מעבר למערכות בריאות, חינוך וכלכלה שאנחנו חייבים, זאת אומרת, לתמוך בהם, זה לייצר לעצמנו קהילות שגם נלחמות בבדידות, אבל גם נלחמות בצורך שלנו לתמוך אחד בשני, ולהתמודד עם המציאות, ואני חושב שהיום אנחנו מבינים יותר מהכל, שוב, אמרתי את זה מקודם, האיור המסיבי, האתגר הענק הזה של אנשים שגרים, שיכולים לגור לבד בדירה, ואף אחד לא יודע מה איתם ומה קורה איתם, אם הם קשישים אולי, עריריים, ואם זה סטודנטים צעירים, שרק עכשיו עברו לעיר ולא מכירים אף אחד, והצורך הזה בבינוי קהילה, אני חושב שאני הבנתי שמעבר לה להתמודד עם מגפה, הוא חשוב כדי להתמודד עם איך שהעולם נראה במאה ה-21. תודה וואו, אני באמת... מרגישה זכות רגע לעצור ולדבר על ההשפעות של זה, על הקהילה, כאילו ברק, אני ככה לוקחת את מהדברים שגם אתה אומר, על קהילה לא כזכות, אלא קצת כחובה, כחובה מוסרית, כחובה חברתית, כמקום שהוא לא רק לשם הקהילתיות, אלא באמת כמטרה בפני עצמה, ואני אשתף באמת שגם אנחנו סיימנו את השנה הזאת עם סימן קריאה מאוד מאוד גדול, והבנו שבאמת נכון שבקצה קהילה שהיא חזקה היא גם יוצרת עשייה חברתית והיא באמת כלי לבנייה של חוסן חברתי והשפעה. ואני חושבת ששלושתנו פה דיברנו וגם אני אגיד מהחוויה האישית שלי ב-13 יישובים, גם ברעת ובאוכלוסיות מאוד שונות וגם בנתיבות וגם בבני ברק רואים עשייה של סטודנטים שמחפשים משמעות, של צעירים שמחפשים לתת כדי להתמלא, לא לתת כי הם אלטרואיסטים, אלא באמת לתת כדי להתמלא מחדש ודווקא בתקופה של חוסר ודאות שחיפשו איזשהו עוגן. וזה מדהים היה לראות גם מסקרים שיצאו שהראו שהכמות העשייה וההתנדבות הכי גבוהה שהייתה, הייתה בעצם במוסדות קהילתיים או בתחת ארגונים חברתיים שבעצם עשו את זה גם בשגרה. ואני חושבת שהם, ככה אני רוצה להגיד שגם אנחנו
לא ידענו איך נתחיל, ובטח ג'רמי גם אתם, בתור כפרי סטודנטים, לא ידענו איך נצליח להביא סטודנטים לגור בכפרי סטודנטים, או בקהילות הסטודנטים שלנו, בתקופה הזאת שהלימודים האקדמיים עברו לזום, איך נגרום להם לגור בקריית שמונה, כשהם יכולים ללמוד בתל חי מתל אביב, והבנו שתוך שבועיים סגרנו את כל האלף תקנים שלנו, פשוט צעירים חיפשו משמעות, חיפשו שייכות, חיפשו להיות חלק, וקודם כל לדאוג לעצמם, ללא להיות בודדים. ואני חושבת שזאת הקומה, ואני מאוד מסכימה איתך ג'רמי, זאת הייתה הקומה בקורונה, רגע לדאוג לעצמי, לא להיות בודד, להיות שייך למשהו, כדי שאחר כך בקומה הבאה, קצת כמו פירמידת הצרכים של מאסלו, אני אוכל גם להגיע ולצק את משמעות, ולצק את עשייה חברתית, ובעצם בסופו של דבר גם להתמלא בפני עצמי, ואני חייבת לסיים בעצם, ולהגיד שכחלק מהשיחה שלנו גם בדקנו, וזה מדהים לראות שבני ברק היא דוגמה טובה, לעיר שהמעמד הסוציו-אקונומי שלה הוא נמוך מאוד, 2-3, אבל מדד האושר שם הוא הכי גבוה מכל הארץ. וכשהלכו ובדקו את זה, מצאו שמדד האושר שם הוא הכי גבוה, בגלל המרקם הקהילתי והערבות ההדדית שקיימת שם בין הקהילות ובתוך הקהילות עצמם. ואני חושבת שזו אמירה מאוד מאוד חזקה לארגונים כמונו שמובילים קהילות. קהילות קודם כל נותנת איזושהי אושר פנימי של אהבה, של חיבור למשהו, של שייכות למשהו, שאני חושבת שהוא הקרקע הכי נכונה, שממנה אפשר לצאת החוצה ולעשות למען ולפעול עם, ובעצם לייצר שינוי חברתי ככלי, וכמקום שיש בית לחזור אליו, שהוא בעצם הבית הקהילתי שכל אחד מאיתנו שייך אליו, גם כתנועת צעירים. אז אתם רוצים להוסיף משהו לסיכום, או ש... סיכמת מצוין. מעולה, אז... אנחנו איתך ליום. כולנו ביחד, אז תודה רבה ככה לכולם, ותודה לכם על ההזדמנות את חלק מהפאנל ומהכנס. ג'רמי, ברק, תודה על, על הזכות לשמוע מכם, ובכלל ככה להכיר אתכם גם באופן אישי. לא תמיד מוצאים שלושה אנשים שגרו 10 שנים בקהילות בחול והספרים. אני מזמינה ככה את כל הצופים שפה נמצאים איתנו להישאר, ולהיות חלק ולהמשיך בשאר הכנס לאורך היום. אז תודה רבה, ולכל החברים והקהילות שלנו בשאר העולם. שיהיה יום וערב נפלא.